every day like this. היי, present simple. הפעם אני סוגרת לכם את הפינה וכמו שצריך. בפרק על present simple תראו 4 פרקים מחולקים לסרטונים קצרים שיעשו לכם סדר בבלגן. הפרק הראשון יסביר לכם מתי משתמשים ב-present simple. בפרק השני תקבלו דוגמאות למשפטים חיוביים ומשפטים שליליים ונדבר על המבנה שלהם. בפרק השלישי נעסוק במשפטי שאלה במבנה שלהם וניתן דוגמאות. הפרק הרביעי יהיה כולו תרגול מודרך ולאחר מכן תוכלו להוריד תרגול אישי כדי לבצע בעצמכם. כדי שתוכלו להעריך את הידע שלכם מצורף כמובן גם גיליון תשובות. אז קדימה, בואו נתחיל.